Culture Buzz, Shalom. My name is Alona Kimhi. I was born at the Ukraine. I live in Tel Aviv, Israel. And I'm reading from my book, Weeping Susanna. ראשים מהשורות לפנינו התחילו לפנות לעברי. צללים סערים בחשיכה המשמיעים שאימתני וגם שקט ומה קורה שם. הם גרמו לאורח להיות נחרץ יותר, ואחרי שחיכה עוד כמה שניות, אחז במרפקי והתחיל למשוך אותי אחריו החוצה. מפלס דרך בין הצופים הנרעשים המתענגים במבטים נוצצים בחושך על אי סביות רצונה מההפעה וממהרים לחזור אל המתרחש על הבמה. אני בעקבות האורח. ושוב נראה כאילו הוא ברזונו חמקמק מחליק לפניי, פטור מברכי היושבים בשורה שלנו, הננעצות בי, דוקרות אותי. אני נדחקת בין הברכיים הקשות האלה, מחופפת את הגב. אולי כך לא אסתיר להם את ההצגה, מרגישה את השנאה והתימהון שלהם, מחלחלים לתוכי בושה אדומה חורכת את פניי. בחוץ, האורח מושיב אותי על ספסל בשדרות בן ציון. האוויר הסתנן מעט. אני מסתירה את היד הנשוכה. הכאב הפך לרגוע יותר ואחיד. כל כך צר לי על עצמי, כאלה רחמים גדולים אני חשה כלפי היצור הזה, שהוא אני, שהבכי אפילו לא חושב להירגע ולשקוט. אני מכירה את התחושה הזאת, ובדרך כלל כשאני עם אמא, ולא בדרך כלל אני עם אמא, היא יודעת להרגיע אותי. גם במילים שקטות וחדגוניות, וגם בהנחת יד על המצח שלי, כך שהיד מכסה גם את העיניים ומבודדת אותי מהעולם המאיים הנפרס בשדה הראייה. ואני מניחה לראש לצנוח לתוך היד שלה, כאילו הוא אגוז קופוס כבד וסדר. האורח כמובן לא מכיר את השיטות האלה ואין לו דרך לעזור לי. נואש מלנסות ולהרגיע אותי, יושב ומאשן, מחכה שהרגע בעצמי. אני לא יכולה לשאת את האדישות, הזולת לכאב, במיוחד לכאב שלי. שתיקתו הפולטת עשן בנחת מלבה אותי עוד ועוד. אחרי שהוא מסיים לעשן, הוא מעיף את הבדל בתנועה מהירה ומדייקת שכבר הפכה למוכרת. מטיס את הגחלילית הכתומה אל תוך החשיכה. הוא מתרומם לאיתו, נעמד מולי. אוחז במעלה זרותיי ליד הכתפיים, מושך אותי כלפי מעלה עד שאני ניצבת מולו, בטני כמעט נוגעת בבטנו הנושמת, עיניים מול עיניו, ואני חושבת, הנה, עכשיו הוא יחבק וירגיע אותי. אולי אפילו יצמיד את גופי לגופו בחיבוק שיתמיע אותי בתוכו עד שהכל ייגמר. האורח מביט לתוך עיניי שלא מפסיקות לדמוע. מבטו מרוכז, נקי מכל רמז לשעשוע. הוא מלטיב את אחיזתו בכתפיי. עכשיו הוא מדבר אליי. השקט בקולו לא מטעה אותי בדבר רצינותה הגמורה של כוונתו. וכך, מיד לאחר שהוא אומר, עכשיו תסתמי את הפה שלך או שאני הורג אותך על המקום, אני מפסיקה לבכות. מסך.